שלום, הסרטון הבא יהיה באינטגרל מוכלל. בוא נראה את התרגיל. מציים האינטגרל הבא מתכנס ומתבדר. האינטגרל הוא האינטגרל מ-0 עד 1, 1 חלקי שורש סינוס x dx. טוב, דבר ראשון, בוא נמצא שאנחנו באינטגרל מוכלל ושיש לנו נקודה בעייתית. אז תסתכלו, הקטע הסגור 0,1 הוא קטע שחלקי לקטע 0 עד פאי חלקי 2. כי פאי חלקי 2 ברדיאנים זה 3.14 חלקי 2, שזה מספר גדול מ-1. אבל בקטע 0 פאי חלקי 2, סינוס x זה יוצא סינוס על הקטע 0 פאי חלקי 2, הערכים שלו הם אי שליליים. כן? זה מוצאים בין 0 ל-1. ולכן אין לי בעיה עם השורש, אז בקטע הזה אין לי בעיה. אבל מה שכן, בקטע 0 פאי חלקי 2 סינוס מתאפס פעם אחת, הוא מתאפס בדיוק בנקודה פעם אחת וזה בנקודה 0. ולכן יש לי בעיה עם המכנה, כן? אני כאילו מחלק ב-0, ואז הפונקציה לא חסומה, ויש לנו אינטגרל מוכלל, והנקודה 0 הזאת ששייכת לקטע 0 פאי חלקי 2, גם שייכת לקטע 0,1, ולכן יש לי נקודה בעייתית, x שווה 0, היא נקודה בעייתית יחידה. אז יש לנו אינטגרל מוכלל, והוא גם נמצא בסוף הגבולות אינטגרציה, אז אנחנו באינטגרל מוכלל לגמרי. אוקיי, אחרי שאמרנו את זה, בואו נסתכל על עוד משהו, שחשוב לשים לב אליו. בסביבת הנקודה 0, כאשר x שואף ל-0, סינוס, x חלקי סינוס x שווה 1, גם סינוס x חלקי x שווה 1. מה זה אומר לנו? אבל מה שחשוב לי בגבול הזה, זה גבול ידוע, גבול טריגונומטרי ידוע, ומה שחשוב לי בו, זה שזה אומר לי ש-x מתנהג אותו דבר, אני מבין, כמו סינוס x בסביבת x שואף ל-0. ולכן אני חושב ש-1 חלקי שורש סינוס x מתנהג אותו דבר כמו 1 חלקי שורש x. אז אני מגדיר את הפונקציה הזאת, ואיך אני אגיד עכשיו, אוקיי, זה נראה לי ככה לפי הגבול הזה, שהם התנהגו אותו דבר, איך אני אגיד שהם מתנהגים אותו דבר? אני צריך להשאיף לנקודה הבעייתית, במקרה שלנו 0, אגב אני בא מ-0 בקטע 0,1, אני בא מלמעלה ל-0, ואני צריך להשאיף את הגבול שx שואף ל-0 פלוס, ולחלק את הפונקציה המקורית שלי, ואת מה שאני חושב שהוא מתנהג כמוה, מה שאני חושב שהוא מתנהג כמוה, כמו הפונקציה שלי המקורית. אז 1 חלקי שורש סינוס x, אני מאמין שהוא מתנהג אותו דבר כמו 1 חלקי שורש x. איך אני אדע מהגבול הזה שהם מתנהגים אותו דבר? זה מה שמבחן השוואה שני אומר לי. אם הגבול יצא לי בין 0 לאינסוף, הם מתנהגים אותו דבר. אז בוא נראה מה הגבול. אז 1 חלקי שורש סינוס x חלקי 1 חלקי שורש x, זה כמו שורש x חלקי שורש סינוס x. מחוקי חזקת זה אומר שאני יכול להוציא את השורש מעבר לשניהם. ואמרנו כבר x חלקי סינוס x זה 1, אז יצא לי פה שורש של 1 שזה 1. אם אמרנו יצא לי מספר בין 0 לאינסוף, 1 זה מספר בין 0 לאינסוף, אז והשאפתי את הגבול לנקודה בעייתית וחילקתי את הפונקציה המקורית בפונקציה שאני חושב שהיא מתנהגת כמוה, אז זה אומר לי, אם יוצא לי מספר בין 0 לאינסוף, שהם שקולים הפונקציות. מה זה אומר שקולים או חברים? שהם מתכנסים ומתבדרים ביחד. מהתכנסות והתבדרות של כל אחד אפשר להסיק על השני. אבל עכשיו בוא נסתכל על 1 חלקי שורש x. זה כמו 1 חלקי x בחזקת 0.5. ואני מזכיר לכם שאינטגרל בסיסי להשוואה אומר לי שהאינטגרל בין a ל-b של 1 חלקי x מינוס a בחזקת p dx הוא מתכנס אם ורק אם p קטן מ-1. אצלנו ה-a שווה 0, ה-p שווה 0.5, הוא באכן קטן מ-1, ולכן האינטגרל שלנו זה 1 חלקי x, 1 חלקי x בחזקת 0.5 בין 0 ל-1 dx, הוא מתכנס לפי העניין של האינטגרל הבסיסי הזה. אם הוא מתכנס, אז אמרנו ממבחן השוואה השני, השקילות הזאת, אמרנו שגם האינטגרל המקורי שלנו מתכנס. לכן, פה אנחנו מסיימים. אנחנו יכולים להגיד, האינטגרל מתכנס, וזה מבחן השוואה השני. יפה, אז פה אנחנו מסיימים. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. אנחנו נשתמע. יאללה, חתכתי.